שלום ובוקר טוב לכל מי שכאן. באמת אין ספק שכל מי שחי היום במדינת ישראל ושואף ודוחף אנשים לצאת לעולם כדי ללמוד ולהתפתח, רואה לעצמו גם חובה לצד המציאות הזאת לשמור איתם על קשר. זאת אומרת, בלי אמביציה מאוד גדולה בהכרח להחזיר אותם או לא להחזיר אותם, קודם כל לשמור איתם על קשר, כי הם חלק מאיתנו וגם הם בעצם נסעו כדי להרחיב את עצמם אבל גם אותנו כחלק מהווייה הישראלית, ולכן יש כאן סיפור מאוד מאוד גדול בתוך החוויה הסוציולוגית חברתית שפרופסור נילי כהן התייחסה אליה, שהיא באמת המדע, שהוא באמת מעניין אותנו, אבל גם הסוציולוגיה הישראלית סביב המדע, שהמקום הזה בעצם מחבר, והעשייה הזאת בעצם מחברת אותנו. ואני באמת מברכת אתכם על היוזמה ואת כל מי שנמצא כאן, שהוא הקשר שלנו, קשור אלינו. בכל מקרה, יש הרבה מאוד מה לדבר על הנושא של הקשר, ובתפקידי כחודשיים וחצי כיושב ראש ותת, בואו נגיד, ותת זה נשמע כמו איזה משהו עלום, ותת זאת המועצה לתכנון ותקצוב של המועצה להשכלה גבוהה במדינת ישראל, הוא למעשה הגוף שמופקד על התוויית המדיניות לחלוקת הכספים בתחום ההשכלה הגבוהה, ולכן היכולת שלו בעצם להשפיע על פרויקט כזה כמו פרויקט החזרת המדענים מחול היא מאוד מאוד גדולה. הוא יכול פשוט לתעדף אותו במסגרת התקציבים שהוא מעביר למוסדות, הוא לא מעביר ישירות לאנשים, הוא בעצם מהווה תכנון ותקצוב והעברת כסף למוסדות. לאור התפקיד שלנו בתכנון ותקצוב, בחרתי כמובן לדבר בהיבט של הקשר והחזרה מהפן האקדמי שעליו אני מופקדת, כשאני יודעת שיש לכך עוד הרבה מאוד נדבכים, גם בתחום המכונים והתעשייה וכל, אני אשתדל כמובן להתמקד בנושא האקדמי. ולצורך העניין אני אפתח ב... אני הכנתי לא הרבה שקפים, לא להיבהל, אבל הכנתי כמה שקפים מאוד מאוד תשתיתיים, שקודם כל מסבירים לכם איפה נמצאת היום ההשכלה הגבוהה במדינת ישראל, קודם כל יהיה קונטקסט, איך נמצאים, מה גודלה, מה המגמות שלה, ואחרי זה סדרה קצרה של שקפים על פוטנציאל הקליטות באוניברסיטאות ובמכללות, וכמה פעולות שעושה הוותת במסגרת התכנון לתקצוב הנושא שיכול להשפיע ישירות עליכם. אז זה בעצם מבנה הדברים, לא הרצאה אפילו, כי זה קצר יחסית, ובואו נתחיל. כמו שאתם רואים כאן, מספר הסטודנטים במוסדות להשכלה גבוהה עומד על כ-300 אלף סטודנטים, והתחזית היא שבחומש הקרוב, שאותו אנחנו מתכננים בימים אלו, ולכן גם מבחינתי, האמירות אליכם הן מאוד חשובות בדיוק בשלב הזה, כי אנחנו נמצאים בשלב של תכנון החומש, ומה שאנחנו מתכננים כרגע וחושבים עליו כרגע הוא למעשה יקרין על חמשת השנים הבאות, שהן השנים הרלוונטיות לכל מי שנמצא כאן. התחזית היא שמספר הסטודנטים לא יעלה. הסיבה לכך שהתחזית היא שהמספר הוא לא יעלה, קודם כל נעוצה בנתוני האוכלוסייה. זאת אומרת, יודעים כבר, התלמידים הפוטנציאליים לחמש שנים הקרובות נולדו, כמו שאתם מבינים. והיות שאנחנו יודעים מה מספרם, ואנחנו גם יודעים, יש לנו באופן עקבי שכ-50% מהאוכלוסייה שהם חלק כערך כשלושת רבעי, שני שליש, בין שני שליש לשלושת רבעי, ממקבלי תעודות הבגרות הם גם מגיעים להשכלה הגבוהה. יש לנו איזה נתון מאוד בסיסי לעשות אסטימיישן שאפשר עליו בעצם לומר. זאת אומרת, זה גודלה של המערכת וכך יהיה כנראה גודלה בשנים הקרובות. עכשיו, היות וה אוכלוסייה היא יציבה או אפילו קצת בירידה. למעשה, אם היא אפילו קצת בירידה, הפוטנציאל להשוות את מספר הלומדים נעוץ בעצם ביכולת של המערכת לגייס אוכלוסיות שהן בתת ייצוג בהשכלה האקדמית, שזה האוכלוסייה של המיעוטים והאוכלוסייה של החרדים. האוכלוסייה של המיעוטים עשתה קפיצה דרך עצומה בחומש האחרון, נעשתה עבודה מעולה במל"ג ובוות"ת בהקשר הזה, ולמעשה אנחנו רואים שהאוכלוסייה גודלה כ-21% בחברה הישראלית וכ-13% ממנה באחוז הלומדים, זה יותר מחצי, זה הרבה,
ואם אנחנו נצליח להגיע, בוא נגיד, בסוף החומש הזה ל-17-18%, אנחנו ממש, ממש נעשתה עבודה מצוינת. אז זה נושא מעניין כשלעצמו, בהזדמנות אחרת, כנה לגבי החרדים. כאן המחסום היה אפילו עוד יותר קשה, וגם נעשתה עבודה מאוד משמעותית. יש להם כ-11% מהאוכלוסייה וכ-3% בקרב הלומדים. פריצת הדרך היא ענקית, ואנחנו מצפים בחומש הזה באמת להגדלה, כך שהנחת היסוד היא שמספר התלמידים יישמר פחות או יותר, ובנוסף לכך רק צריך להבין שיש לנו גם פוטנציאל מאוד גדול בהבאת סטודנטים מחוץ לארץ, לא רק אתם חוזרים, אפשר גם להביא תלמידים לארץ, ישראל יכולה להיות גם לתפוצות שלנו וגם לסטודנטים בכלל, מקום נהדר, זה פרויקט ענק, מאוד משנה דפוסי חשיבה של מבנה האקדמיה הישראלית, אבל אנחנו נמצאים בעיצומה של החשיבה בנושא הזה, והיא למעשה תנחה אותנו. גודל המקום, יש לנו היום 63 מוסדות אקדמיים שמתחלקים לאוניברסיטאות, מכללות מתוקצבות על ידי ות"ת, מכללות חוץ תקציביות ומכללות אקדמיות לחינוך, והמשמעות של המספר הזה היא מאוד רלוונטית לכם, כולם מקומות שאליהם אתם יכולים לשאוף ולהגיע, זה לא רק האוניברסיטאות, יש בהחלט במכללות וגם במכללות הלא מתוקצבות, מקום להרבה מאוד חברי סגל בהרבה מאוד דיסציפלינות. שוב, ישבו כאן נציגים שלנו ונציגים של האוניברסיטאות והמוסדות אני מניחה, והם יוכלו לתת לכם פרטים לתוך הדברים מה יש, אבל בואו נראה במקרו את פוטנציאל הצמיחה. תראו. נקודת הפתיחה בתשע"א הייתה שבאוניברסיטאות היה לנו 4,300 חברי סגל, והיעד היה להגיע ל-5,000, במכללות היו 1,600, והיעד היה להגיע ל-2,000. כשאנחנו מדברים על מכללות, הכוונה למכללות המתוקצבות על ידי ות"ת, אתם צריכים לזכור שיש גם מכללות פרטיות, שאין לנו רמה כזאת של רזולוציה של נתונים, כי הן כפופות לנו בהיבט של ה... איכות האקדמית, אבל לא בתקצוב, ולכן הן לא מחויבות לדווח לנו כלכלית מה הן עושות, אנחנו רק צריכים לוודא שהן יציבות כלכלית ולא קורסות מחר, אבל לא הרבה מעבר לזה. ולכן בעניין הזה, אלה היעדים של הדברים שנמצאים בשליטתנו. בחומש הקודם, כמו שאתם רואים, הייתה בתחילתו, הוא היה בנקודת ירידה מאוד גדולה של אנשי סגל, תוך מאמץ מאוד גדול של קודמי בתפקיד, פרופסור טרכטנברג והצוות במל"ג ות"ת, בעצם נעשתה עבודה מאוד רצינית מול משרד האוצר להגדלת תקציבי ההשכלה הגבוהה, שהובילה למחשבה שיוכל להיות יעד של 5,000 חברי סגל בסוף החומש הקודם שהוא בימים אלו, ואנחנו רואים שהגיעו רק ל-4,640. עכשיו אני דווקא חושבת שזה נתון לא מפחיד, קודם כל הוא טוב, הוא גם מראה לכם שיש עוד פוטנציאל. אז כבר, זה כבר התחלה טובה בהיבט הזה. בהיבט האחר, שיש לך כסף ויכולת לקלוט ואתה קולט בהמונים, לפעמים אתה קולט בגלל שאתה צריך לקלוט, אבל אתה לא קולט את הטוב ביותר. עכשיו זאת אחריות מאוד גדולה, זה כספים גדולים, זה משאב עצום, יש לנו אחריות מאוד גדולה כלפי החברה הישראלית במה שאנחנו עושים, כך שגם אם הקליטות היו יותר רגועות ופחות מסיביות והמוניות, והם יעשו במקום בחומש, בשמונה שנים או בעשור, לא קרה שום דבר, ובלבד שהטובים באמת יגיעו. סיבה נוספת לכך שלא הייתה קפיצה, נעוצה גם בעובדה שלמעשה היה גל פרישות ענק באוניברסיטאות. גל קליטות מאוד גדול בשנות ה-70, שאם אנחנו לוקחים 70-80, אנחנו לוקחים 30-40 שנה, אנשים הגיעו בשנות ה-20, הגיעו לאמצע סוף שנות ה-60, ובעצם הם פורשים מהאקדמיה, וזה נתן הרבה מאוד vacancies. עכשיו, עדיין יש פוטנציאל גדול לפרישות. זאת אומרת, אם ראיתם קודם שיש בערך 400 מקומות, בדקתי עם האנשים שלי, שוב, grossly speaking, אנחנו כרגע מסתכלים על הנתונים של תשע"ה, לקראת תשע"ו וחומש, יש עוד מאות קליטות בעקבות פרישות, אפשר לומר שאם בחומש הקודם קלטנו כ-919 משרות לתוך האוניברסיטאות, שזה באמת הרבה מאוד, זה בערך 200 בשנה, אני לא חושבת שזה יהיה פחות בחומש הזה, שוב, תעשינה בדיקות מאוד מסודרות, כלכליות, אבל כן בדקתי שאני יכולה לומר שפחות זה לא יהיה. כמה יותר זה יהיה, זה שוב שאלה של הערכות ותקציבים, פחות זה לא יהיה, וזה הרבה. זאת אומרת, גל הקליטות של החומש הקודם מורגש,
וגל הקליטות באוניברסיטאות של החומש הזה יורגש, וזה אתם. סתם התחשק לי לשים את זה, כי זה, כי חזרתי מברלין לא מזמן מכנס בנושא של נשים באקדמיה, או נשים בכלל במשרות בחירות. ידוע שיש שוויון בישראל בין סטודנטים גברים ונשים, ואולי אפילו קצת יותר נטייה למגדר הנשי, כולל בדוקטורטים, ועדיין פחות קליטות באוניברסיטאות. לא היסטרי דרמטי גרוע, לא, עוד לא ביעד. כמובן שהקליטה היא על פי איכות, אבל הנושא המגדרי הוא בשיח. זה מה שאני אומרת באופן עדין ומשפטי. עכשיו אני נזהרת, אוקיי? אבל כן, אז זה לא יוכלו להגיד שאמרתי משהו לא בסדר, אבל אנחנו באמת בהחלט מסתכלים ומשתדלים. זהו, בכל מקרה, זה שקף מאוד מעניין בשבילכם, אני חושבת. שימו לב שמתוך ה-919 קליטות, כן, קליטות, יש לנו אחוז יותר גבוה של קליטות זאת אומרת, תראו, קליטות סגל אקדמי לפי מקום העסקה הקודם, זאת אומרת, מאיפה הגעת כשצנחת לקליטה? הרוב מחול, וגם אלה שמישראל חלקה מחול, כי יכול להיות שהם הגיעו שנה או שנתיים קודם לפוסטים ועברו ממצב של פוסט לקליטה באוניברסיטה. זאת אומרת, עדיין זה מאוד מאוד ברור שהאקדמיה הישראלית משדרת לאנשים לצאת לפוסטים בחוץ לארץ כאפשרות לקליטה אחר כך בה, אבל רק להראות לכם שזה אכן קורה. זאת אומרת, לא רק אומרים ולא עושים את זה, אומרים ועושים את זה. זאת אומרת, זה שקף מאוד מאוד משמעותי בשבילכם. הנתונים המספריים פלוס השקף הזה ממש מסביר למה אתם פה. עכשיו, רק מילה על המכללות, גם במכללות היו המון קליטות, 522 והיעד הוא 2000 מ-1600 היה, זה בעצם עבר את היעד. מה שמראה שבמכללות המתוקצבות פוטנציאל הקליטות לחומש הקרוב הוא פחות, כי אם הנחת היסוד הייתה שאנחנו לא הולכים להרחיב את האקדמיה, כי אין לנו הרבה יותר תלמידים, יש לנו המון מוסדות שנשמח גם קצת שיתאחדו ולצמצם אותם, אז צריך גם להבין שאנחנו לא נחתור בחומש הקרוב להקים עוד מכללות. זה לא דומה לעשור או ל-15 שנים קודם, שבו היה בוסט מאוד גדול של התפתחות המכללות. אז היות והיו כאן קליטות, יש שם פוטנציאל לא לזלזל, לגשת, לשמוע, אבל הוא לא כל כך גדול כמו באוניברסיטאות. שוב אני חוזרת, יש את המכללות הפרטיות, ויש בחלקן שעושות עבודה מעולה, שווה בהחלט גם כן לשקול, וכמובן מכוני מחקר ועוד. אז כמו שנאמר, הקליטה למערכת היא נעשית בעיקר דרך המוסדות, אנחנו מתכננים, מתקצבים, מתעדפים, כמובן גם במחשבה טופ דאון, אבל הרבה מאוד עבודה בוטם אפ עם המוסדות, ומבחינתי לפחות, בחינת האג'נדה שלי, העבודה עם המוסדות מלמטה תלך ותגבר. בכל זאת, יש לנו גם תוכניות ספציפיות מעבר למודל התקצוב והעידוד הרגיל לתוך האוניברסיטאות, שנועדו בעצם לשרת אתכם לקראת ביאתכם וביום שאחרי, ואני אמנה אותם. דברים למה אני אמרה פה. אוקיי. קודם כל, יש לנו הגדלה מאוד גדולה של מעורבות, של ותת ותמיכה בקרנות מחקר. עכשיו, קרנות מחקר שונות ממודל התקצוב שעליו דיברתי קודם, כי הן בעצם, הייתי אומרת, עוקפות מוסדות. הן מאפשרות לכל חוקר שיש לו מחקר טוב, פשוט לפנות לקרן הישראלית למדע, שבעצם יושבת כאן בחלון ממול בינינו לבין האקדמיה, וזה לא סתם שיושבת בינינו לבין האקדמיה, היא מוזנת מהאקדמיה כמובן באיכויות, ומוזנת מאיתנו בכסף שבא לשרת האיכויות, לא רק כסף. אז למעשה אנחנו תומכים בכל הדברים האלה, וזה בעצם נותן לכם הרבה מאוד אפשרויות לפניות ישירות, שימו לב, בגלל שזה דברי הקדמה ולא הרצאה ארוכה, אז אני לא אפרט על כל אחד מהדברים, אבל הוורייטי הוא עצום, אירופה, ארצות הברית, המזרח הרחוק, ישראל, תכף נגיד מילה לקרן הלאומית,
למדע, ובנוסף לזה גם שמנו את התשתיות המחקר הבינלאומיות שאנחנו תומכים ישירות בהם, שמאפשרות לחוקרים שלנו בעצם גם פריסה לתשתיות בינלאומיות מאוד רחבות. אגב, בנושא התשתיות, החומש הקרוב, חלק גדול מהתקציב יוקדש לנושא התשתיות שקצת היה לו, הייתי אומרת, צבע אחר בחומש הקודם, וגם זה אני חושבת מאוד חשוב לחוקרים שמגיעים לדעת שדברים שהם יצטרכו ככל שניתן כמובן יהיו. אבל יש כאן הרבה ויש הרבה עבודה והרבה תוכניות וחשוב שתדעו את זה. הקרן הלאומית למדע זה רק כדי להדגים בדבר אחד, שמה שאני אומרת זה אכן כך. תראו, תוך כמה שנים, רק מתשעין, שהיא עמדה על 280 מיליון שקל תקצוב שלנו בשנה, היא בתשעין וו כבר עומדת על קרוב לחצי, מעל חצי מיליארד שקלים. זה הרבה מאוד כסף, כשגם המגמה היא בעצם לא רק להגדיל את מספר הזוכים, אלא גם את היקף המענקים, כי מענק כדי שהוא יהיה מענק והוא יהיה שווה, הוא צריך להיות גדול, הוא צריך להיות משמעותי. אז יש כאן, הייתי אומרת, סליחה על המילה, נדיבות, באמת נדיבות, פרגון לחוקרים, בוויכוח לא קל עם המסעדות, שהיו מאוד שמחים שזה יגיע אליהם בדרך אחרת, ודי תקשות שלנו בשבילכם, בשביל החוקר עצמו, אתם בעצם היעד. המוסד הוא גם כמונו, למעשה צינור אליכם, אז רק שתראו שאתם באמת מאוד חשובים לנו. נושא נוסף שנועד לסייע בהשבת אנשים, בשיבתם לארץ, לאפשר את קליטתם. היה פרויקט מאוד גדול של מרכזי מצוינות בחומש הקודם, שכמו שאתם רואים, סייע ממש ישירות לחוקרים, היה שם תקציב לקליטה ושיתופי פעולה בין מוסדות, ובאמת למקסם את החיבורים ולאפשר לכם סביבה בינלאומית ולאומית הכי רחבה והכי עשירה ביכולת שאפשר. תראו את הנושאים, הוקמו 16 מרכזי מצוינות בכל התחומים, חברה ומשפטים, רוח, מדעים מדויקים והנדסה, המון מדעי החיים ורפואה. תציצו, אני לא אקרא השקפים, כי אתם יודעים לקרוא לבד, וגם לא נתעמק על כל אחד מהם, אבל אתם רואים שזה מאוד מאוד רחב, זה כאילו מאפשר להמון. במילה אחת אני אגיד, אולי רחב מדי, אולי קצת יותר מדי נושאים, ויותר מדי מטרות, ופחות מדי למה שצריך, שאנחנו בוחנים את זה עכשיו בצורה מאוד מאוד רצינית, אבל אין ספק שהדבר הזה נתן אפשרויות יוצאות מן הכלל, שאנחנו לא נפסיק אותם, רק פשוט ננסה לשפר ולמקסם אותם מתוך הניסיון של החומש הקודם. בנוסף לזה, פשוט רק זרקתי ואני לא אתעמק בשקף הזה, בנוסף למרכזי המצוינות, גם טופ דאון, היו בקשות לדברים שעברו ועדות ונראו מאוד חשובים ודחופים, בעוד עדיין בננוטכנולוגיה, שהוא פרויקט יחסית ישן, אבל לא תגברו אותו, חקר הים התיכון, פרויקט מדהים עם אוניברסיטת חיפה, מחקר לתחליפי נפט, שמרכזו בבר אילן, אבל בשיתוף פעולה עם אוניברסיטאות נוספות, באמת, הגיעו עם דברים מאוד מרשימים והיו צריכים את הכסף מיידית בהוכחות מדעיות מאוד רציניות, אז הוא היה. זאת אומרת, זה חשוב, זה חשוב שתראו, זה יכול להיות לכל דבר שלכם שהוא יהיה מאוד משכנע, אתם תבואו, תשכנעו שזה רחב, שזה מהותי, עוד יותר חזק גם אם זה צורך לאומי, ואני אומרת את זה שוב מאוד בזהירות, לא בגלל שזה צורך לאומי, אבל אם זה מאוד מאוד חשוב מדעית וגם, אז בוודאי זה לא מזיג, לא לגיוס עוד כסף מהאוצר, או ממשרדים אחרים שאנחנו כל הזמן עובדים איתם בשיתוף פעולה. יש הענות, יש חיות, זה לא שהחומש נסגר ודברים נחתמים, הוא יהיה מסגרת שאתם, אנחנו ניצור את הכלים ואתם תעצבו אותה. בטח אתם מכירים את מלגות אלון, למצטיינים ביותר, זה עוד תמרוץ בעצם לחזור. כל אדם שבעצם חוזר כמלגאי אלון, אני חושבת שדרכו עד המין המניין כבר נראית אחרת, אתה הייתי דיקן, אתה מגיע, נילי הייתה רקטור, אתה מגיע לוועדת מינויים ואתה מתחיל עם מישהו ואתה אומר טוב, הוא היה מלגאי אלון, אתה מתחיל איתו אחרת. וכנ"ל יש לנו גם תוכנית מעוף לקליטת חברי סגל ערבים מצטיינים, שוב, בפרופורציה לאוכלוסייה כמובן, אז המספר הוא כרגע פחות, אבל כמו שאמרתי, ההסתכלות על אוכלוסיית המיעוטים היא מאוד
מסיבית אצלנו, היא כל הזמן בתוך השיח, וגם כאן תהיה הענות, הרחבה והתייחסות. לסיכום, כמו שראיתם, יש אפשרויות למשרות מחקר באקדמיה, אוניברסיטה, מכללות, בכוונה הבאתי שקפים להוכיח את המספרים. המוסדות מתומרצים על ידינו לקלוט, יצרנו מנגננים לתנאים טובים לחוקרים שפירטתי בפניכם, גם במרכזי המצוינות, גם בנושאים הייחודיים, גם בכל, בתשתיות וכל מה שדיברנו עליהם, ובמענקים דרך מלגות אלון ומעוף כפי שראיתם. אנחנו כאן מוכנים שתחזרו בו. תודה רבה.